יעל, שלום לך, נוכח, אני מיד אשאל אותך אם נוכח ההתבטאויות של בכירים בממשל האמריקני ובכל מיני דרגים, ביחס לכותל, ביחס להעברת השגרירות, עושה רושם שהשמחה הגדולה של הימין התחלפה בחשש מפני הביקור הזה, שמא טראמפ באמת, כמו שאומר חבר הכנסת יוסי יונה, ישלוף משהו בלתי צפוי. תראי, בעיקרון קיבלנו גם מהבית הלבן וגם משגרירת ארצות הברית באום אמירות אחרות, כלומר אנחנו פשוט, אני כפי שאני רואה לנכון, אני יכולה להתייחס לא לפרשנויות ולא לפקידים של השגרירות, אלא אני יכולה להתייחס בהחלט לדברים שנאמרו עד היום מהנשיא טראמפ עצמו, והדברים שהוא אמר מהבחינה הזאת בהחלט מראים על שינוי בגישה, על תמיכה במדינת ישראל. מה, הוא יעביר את השגרירות לירושלים? גם בהקשר של ירושלים. תראי, עצם הגעתו הוא לכותל... הוא יודע על העברת השגרירות? לגבי העברת השגרירות, אני מאמינה שעד סוף הקדנציה שלו הוא אכן יוביל את המהלך. יכול מאוד להיות שהוא יעביר את זה כחלק מהמכלול של הפעילויות שהתקיימו לאחר כלל הפגישות והמסקנות שיגיעו. אין ספק שהעברה של השגרירות של ארצות הברית לירושלים זה דבר מתבקש, בכלל שכל שאר המדינות, בכל מקום בעולם השגרירויות נמצאות בבירת המדינות, וכך גם צריך להיות כאן בארץ ישראל. אנחנו יודעים שזוהי גם העמדה לא רק של מדינת ישראל, אלא של כל תומכיו של הנשיא, ואני מאמינה שימצאו את העיתוי הנכון ויעבירו את השגרירות בסופו של תהליך. את זה עוד נראה. מה צריך לעשות עם האוניברסיטה העברית בעקבות ההחלטה שלה שלא לשיר את התקווה בסיומו של טקס חלוקת תארים בפקולטה למדעי הרוח היום? תראי, בעיקרון עצם ההמנון של מדינת ישראל, לבוא ולטעון שבגינו הוא פוגע באזרחי ישראל, זה דבר שהוא חמור בעיניי, והוא... אבל זאת הסיבה לטעמי שמפאת מקרים מעין אלו, בסופו של דבר בכנסת ישראל מעבירים חוקים כמו חוק הלאום שיציב את זה בהליך חקיקה, וכי אנשים לא מכבדים באמת את מגילת העצמאות, וזה חבל. אבל השאלה אם צריך לנקוט סנקציות נגד האוניברסיטה. אני אומרת, אנחנו יכולים להיות גאים בהקמת המדינה שלנו, יש לכל מדינה את ההמנון שלה ואת הדגל שלה, ובהחלט צריך לכבד אותם, והייתי מצפה מהאוניברסיטה העברית לכבד את, בדיוק את הסמלים של מדינת ישראל, וכל אזרחי המדינה צריכים לכבד את הסמלים הללו. ההחלטה לא לשיר את התקווה היא פגיעה בסמלים? הם לא ביזו את הסמל, הם קיבלו החלטה לא לשיר? כפי שאמרתי, עצם העובדה שהטענה הייתה שזה עלול לפגוע באזרחי מדינת ישראל הערבים, לאן אנחנו מדרדרים את השיח? בכל מדינה בעולם מכבדים את ההמנון, ואני אומרת שוב, כרגע לא מדברים האם הם ישירו את ההמנון או לא ישירו את ההמנון, מדברים על עצם השמעת ההמנון, ולא יכול להיות שזה יעלה על הדעת שהאמירה שקובעת, כי מפאת העובדה שהשמעת ההמנון תפגע באזרחי מדינת ישראל, חושבת שהלכו רחוק מדי, וזה היה ממש מתבקש בטקס ממלכתי להשמיע גם את ההמנון, ובטח לא לתרץ אותו בדברים כל כך לא ראויים, כמו טענה שלא כל אזרחי ישראל צריכים לכבד את ההמנון שלנו. לעומת זאת, סמלת ירושלים של זהב שלבשה שרה מירי רגב בפסטיבל קאן, קודם כל, היא מצאה חן בעינייך? תראי, אני לא נכנסת, אני לא ידועה כמי שאני מייצרת איזה קו אופנה, אבל את יודעת, כל אחת מתנהלת במשרדה כפי שהיא רואה לנכון. טוב, זה לא היה בדיוק במשרדה, זה היה בפסטיבל כאן, ואני שואלת, בסך הכל אם השמלה מצא חן בעינייך? אני רוצה לומר שבהקשר הזה, אני מאחלת להצלחה ושתייצג אותנו בפסטיבל כאן בצורה הטובה ביותר. זה הביא כבוד לירושלים ולמדינת ישראל? כל אחד ואחת יראו זאת על פי דרכם ודרכן. טוב, עכשיו אני רוצה לשאול אותך בעניין אחר. התאגיד עלה השבוע לשידור, אני לא יודעת אם מבחינתך זה קרה בשעה טובה או לא, אבל מיד נפתח הקרב על תיק התקשורת שאמור לקבל אחד השרים בממשלה, בגלל שנתניהו
לא יכול לקבל לידיו את התיק הזה. את רוצה את התיק הזה, נדמה לי שאמרת בעבר שתשמחי או שתהיה מוכנה לקבל על עצמך את המשרד? תראי, לא יצא לי לשוחח עם השר צחי הנגבי, שמבחינתי זה היה נראה אך די טבעי שימשיך לכהן במשרד שלו. אני לא יצא לי לשוחח על כך גם עם ראש הממשלה, כך שמבחינה הזאת כרגע אין לי עמדה. למה? אז למה נתניהו מציע את התיק ליריב לוין? מה, צחי הנגבי לא עשה עבודה טובה במשרד? בפועל, לוקח לו את התיק. אז כפי שאמרתי, מפאת העובדה שלא יצא לי לשוחח, לא עם השר צחי הנגבי ולא עם ראש הממשלה בעניין הזה, אז אני, אין לי מה לחדש לך לצערי בהקשר הזה. אבל לדעתך, התיק צריך להישאר בידיים של צחי הנגבי? זה מה שאת אומרת? אני אומרת שאך טבעי, שהוא התחיל לפני 3 חודשים, שהוא ימשיך. מה מכאן והלאה, אני אמתין ואקשיב ולפני שאני אביע את עמדתי. אז לסיום אני רוצה, אני חוזרת על השאלה אם את רוצה לעצמך תיק התקשורת. יודע, שום דבר זה לא בכל מחיר, ועל כן אני בהחלט ארצה לשמוע גם את השר צחי הנגבי וגם את ראש הממשלה. השרה גילה גמליאל, תודה רבה לך. תודה רבה.